שלום לכל המטיסים היקרים מהפורום של איפליי. ברוכים הבאים שוב פעם לסדנה של מוטי. אני שמח שוב לארח אתכם כאן אצלי בסדנה. והיום הסרטון הזה יעסוק ב... האמת שהוא מיועד בעיקר לבעלי השלט פוטאבה 8FG. הנה שלט המטסני הנחמד. ואנחנו היום נלמד איך עושים עדכון גרסה. אתם יודעים שהפוטאבה משחררים אחת לכמה זמן גרסה תוכנה חדשה, כל מיני פונקציות חדשות ופטנטים חדשים ותיקונים של באגים קטנים שיש לפעמים. אז היום אנחנו נלמד איך עושים את זה. אני אעדכן את השלט שלי ואתם תלמדו איך עושים את זה. אז אני מתחיל וקדימה. טוב, אז מה שאנחנו רוצים לעשות כאמור זה לעשות עדכון גרסה לפוטאבה 8FD שלנו. אז מה שנעשה קודם כל, יש לנו בתחתית של השלט, כפי שאנחנו מכירים, את הכרטיס זיכרון הזה, אוקיי? הנה הוא. האמת שכתוב במניואל של השלט שהוא אמור לעבוד מ-32 מגבייט עד 2 ג'יגה, אבל אני שמתי 16 מגבייט וזה עובד בשבילי מצוין. אז אנחנו ניקח את הכרטיס זיכרון, נוציא אותו מהשלט, וניקח קורא כרטיסים, או אם אנחנו יכולים להכניס את זה ישר למחשב, אם יש לנו קורא כרטיסים מובנה במחשב, נשים את זה בקורא כרטיסים, והנה בצורה הזאת, וניגש למחשב ונראה מה אנחנו עושים שם. אז תכף אנחנו במחשב. ביי. אוקיי, אז מה שאנחנו רואים כאן, אחרי שחיברנו את הכרטיס זיכרון למחשב, אנחנו רואים שהמחשב זיהה אותו, בסדר, נזכור את הדרייב הזה, J במקרה אצלי, ואחרי שהורדנו את הגרסה מהאתר של פוטאבה, מה שאנחנו נקבל זה קובץ כזה זיפ, בסדר? בואו נעשה לו אקסטרקט, נעשה לו אקסטרקט to איזשהו תיקייה, אני מעדיף את התיקייה אותה שם, עם אותה שם, ניכנס, ופה יש לנו כמה קבצי מסמכים, שקובץ אחד מסביר לנו איך מעדכנים, וקובץ השני מסביר לנו מה יש בעדכון. בנוסף יש לנו עוד זיפ פייל בפנים, נעשה לו אקסטרקט, שוב לכאן. יפה, נפתחה לנו שוב תיקייה, ובתיקייה הזאת יש לנו כל מיני קבצים, אבל יש לנו קובץ אחד שאנחנו יכולים להפעיל אותו. בואו נפעיל אותו. אוקיי, ומה שאנחנו רואים כאן, הוא מבקש מאיתנו לבחור את המיקום שבו נמצא הכרטיס זיכרון שלנו, של השלט, נבחר J, והוא שואל אותנו אם אנחנו רוצים להעתיק, נגיד לו אוקיי, והוא כותב לנו כאן שהוא סיים להעתיק את הנתונים לכרטיס, את מה שצריך, נעשה end. ופה נגמר השלב של המחשב, אוקיי? בשלב הזה אנחנו נוציא את הכרטיס זיכרון מהמחשב וניגש בחזרה לשלט ונראה מה אנחנו עושים שם. אז בואו נחזור לשלט ונראה איך אנחנו ממשיכים. אוקיי, אז יש לנו כאן, חזרנו לשלט שלנו ויש לנו כרטיס זיכרון שהעתקנו אליו את הגרסה החדשה עם האפליקציה של פוטאבה. ומה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נכניס את הכרטיס זיכרון בחזרה לרדיו. בצורה הזאת, ויש לנו כאן, שימו לב, יש לנו כאן פה מין מיקרו סוויץ' קטן. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נזיז אותו למצב הנגדי שלו. בוא נעשה את זה, בבקשה, הזזתי, ונדליק את הרדיו. יפה, הוא נכנס למצב של פרוגרם אפדייט כפי שאתם רואים, ואנחנו צריכים ללחוץ על הריטרן במשך 3 שניות, והוא מבצע את העדכון בעצמו. שימו לב, העדכון מתבצע לאט לאט, לא נחבא אותו עכשיו, ניתן לו לעבוד, לוקח כמה שניות. מתקדם, מתקדם, מתקדם. וסיימנו, completed. ברגע שראינו שהופיע לנו המילה completed, אנחנו מחבים את הרדיו, בסדר? ונחזור ונזיז את המיקרו סוויץ' בחזרה למקום שלו. בואו נעשה את זה. זהו, הזזתי. ונדליק את הרדיו. אוקיי.
וסיימנו עם העדכון תוכנה. בואו נראה מה הגרסה שיש לי עכשיו בשלט. בואו נראה, שנייה. אינפו. יפה, אני רואה שהתקנתי את השלט לגרסה 4. מצוין. סיימנו עם העדכון גרסה. וזה הכל. אז אני מקווה שזה היה לכם מובן וברור. ותודה רבה, ונפגש בסרטונים הבאים. ביי ושלום.